השנה היא 1948. ההתקפה על טירת צבי הייתה בו״ב אדר, אם אני לא טועה, באמצע פברואר. ואתם עדיין בקורס? ואנחנו עדיין בקורס. עכשיו, הקורס נמשך חודשיים או שלושה חודשים, בין דבר כזה. בטירת צבי היה לנו מקום שכל הקורס שוכן שם. המבנה ששכנו שם היה מחסן קירור שלא עבד, היינו 15 חניכים שם. מכל מאיפה? משדה נחום, מתל יוסף ומטירת צבי, מכל העמק, והיה אולי גם מחברת הנוער בטירת צבי אחת, מהעמק כולם היו מהאזור הזה. והמדריכים שלנו, היו לנו שני מדריכים יוצאים מן הכלל, שמטירת צבי היה אלן, והמדריך השני זה היה חיים בן אמיתי מעין הנציב, שאלן אחר כך בגדוד 13 הוא היה מגד של הגדוד שלנו, שירדנו לנגב, וחיים בן אמיתי מעין הנציב, היה מ"פ בגדוד 12. זאת אומרת, שני מדריכים נהדרים. שבוע לפני ההתקפה הודיעו מהש"י, משירות הידיעות, שאמורה להתרחש התקפה על טירת צבי. עכשיו, הערבים שאמורים היו להגיע, זה היה גדוד שבא מירדן, גדוד חיילים של כ-500 לוחמים, עקף את כל טירת צבי, פיצץ את הגשרים, קרא את הטלפונים, שם מחשומים, שם הערבים, שם חיילים להיכנס למשק. במשק עצמו היו קרוב ל-100 רובים, ילדים, נשים ושאר היישוב. אלה המגינים שישבו בטירת צבי. שבוע לפני זה קיבלו ידיעה מהש"י שעומדים, אז יצאו שתי כיתות, כיתה אחת של הקורס שלנו ועוד כיתה אחת של טירת צבי ועוד נספחים. הממ"מ שהציבו למשימה הזאת היה אורי אריאב, הוא היה מורה בטירת צבי בהמשך. הוא היה ממ"מ אצלנו בגדוד 13, יצאנו מחלקה 2 קילומטר דרומה מטירת צבי לתל רדרה. שם הצבנו את המארב, היינו כל הלילה עד בוקר, לא קרה שום דבר. בליל ההתקפה על טירת צבי לא ידעו ולא הכינו את המשק להתקפה. לקראת, לא הסתכלתי על השעון, לקראת אמצע הלילה או אולי עוד קצת, יריות, מרגמות, מקלעים, מה שאתה לא רוצה. בליל ההתקפה נפתחת הדלת, יאיר, אתה המפקד. רוץ למחסן הנשק, כולנו רצנו למחסן הנשק, וקנינו עם רובים, צ'יק צ'יק צ'יק, תבוא לטירה. בטירת צבי הייתה טירה על שתי קומות מבלוקים של בלוקים, לבנים של חימר וזה. הגענו לטירה, מתברר שכבר במקום אחד הם חתכו את הגדר והצליחו להיכנס פנימה, אבל הצליחו להרוג או להדוף אותם. בשדה אליהו, שמרוחק מטירת צבי 1.5 קילומטר או 2 קילומטר, היה קורס מקפים. לא יכול היה להגיע לטירת צבי כי השטח היה חסום. מכפר אופין לא יכלו להגיע, יצאה מחלקה, לא יכלה להגיע, השטח היה חסום.
על הטירה, בטירה צבי, היה מקלע, לא סיפרתי על זה, שלפני השער של הכניסה, איזה 300 מטר או 200 מטר, היה מין גבעונת קטנה, שם ישב צלף, המקלע קיבל כדור לתוך המקרן של השוורצלו הזה, הרג את החבר משק במקום. היינו על יד הטירה, ישבנו ככה די ילד בן 19, שבחיים שלו לא שמע יריות. פתאום יש לך יריות, ואתה לא רק שומע יריות, אתה גם אחרי על אנשים. באותו לילה ירד גשם, היה קצת בוץ, באותו, לפני שאנשים נכנסו לעמדה שפרסתי את כל הכיתה, נתתי פקודה להסוות את הפנים בבוץ, והפקודה הייתה, אף אחד לא יורה. נותנים להם שיראו כמה שהם רוצים, מקלע היה בערך 80 מטר מאיתנו, ירו, מאחורינו היה בית, אנחנו רואים את הכדורים, את הסימנים של הכדורים על הקירות של הבתים שמאחורינו. הגיע בשלב מסוים, אלן הגיע אליי, נעמד ככה על הברך, אמרתי לו, רד! כיורים בצורה מטורפת, אמרתי לו, המקלע נמצא פה ופה, אנחנו לא יודעים מה זה, אני זרקתי אז בצעירותי רימון למרחק גדול מאוד, בסביבות 80 פלוס את הרימון, אבל אל הערבי, אל המקלע, זה היה מעבר ליכולת שלי, כי בשביל להגיע לזריקה כזאת, אתה צריך להתרומם ולרוץ קצת עם תנופה, זה לא הולך משכיבה למרחק הזה. אלן הבין את העסק הזה, איפה המקלע נמצא, והסתלק מאיתנו, ואני לא מאפשר לאף אחד לראות עם הרובה, ואנחנו נשארים במצב סטטי. זה מדהים איך שאנשים לא ירו סתם, נתנו לה בקור רוח, חיכו, עשו את העבודה, ואלן שרץ מעמדה לעמדה, כיוון, היה משהו, אני לא יודע, הייתה הרגשת ביטחון, ניתן להם להתקרב, אותנו הם לא יעברו. אלן הביא מרגמה, שלח פגז, הכניס פגז, הפגז עלה, ירד, לא התפוצץ. לקח את המרגמה השנייה, את המרגמה הקטנה של 52 מילימטר, שלח פגז, אלוהים ראה את הפגז, כיוון אותו, הוריד אותו ישר על המקלע. הצוות של המקלע יותר מאוחר, יצאנו מהמשק לסרוק את השטח יחד עם אלן, הוא הלך בראש, כל הכיתה בצורת טור הולכת, סורקת את כל השטח, 57 הרוגים לערבים ולטירת צבי חבר משק. אלה תוצאות הקרב. לאחר הקרב הזה הרגשתי שאנחנו יודעים... זה היה הקרב הראשון שלך? זה היה הקרב הראשון שלי. זה היה הקרב הראשון שהיית מפקד בו. וקרב הראשון שהייתי מפקד, הרגשתי שסומכים עלינו, שיודעים מה ש... אם מטילים עליי תפקיד, אני יודע, סומכים עליי שאני אעשה את זה. בהמשך של מלחמת השחרור, התוצאות דיברו בעד עצמן.